יש פה עולות פה שאלות רבות על בענייני אקסים, כמו כן. למשל בעלי רוצה לחזור אחרי שנה. שנה שהוא לא בבית. שהוא לא בבית. מה אתה רוצה? אני שואל אותו, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני אוהב ששואלים, מה אתה רוצה? תמיד הם אומרים, מה, כל כך אגרסיבי? זה לא אגרסיבי. בן אדם שלא היה שנה, הוא צריך להסביר. מה אתה דפקת בדלת, בוא תסביר מה אתה רוצה. אז אני בוא נשחק רגע משחק תפקידים קצר, אני אגיד לך מה אני רוצה. אתה חוזר, אתה בעלי. כן, כן, מה אתה רוצה? תשמעי, קודם כל, את האמת להגיד לך, זה די לבד לי, והשוק לא ממש מעניין. לא הלך לי עם אחרות, זה לא עניין של הלך, אבל אין לי כל כך. אנחנו מכירים, זה די נעים לחזור לנעלי בית. והיה לנו פעם, את זוכרת, היה לנו גם טוב מתישהו, עד שפה העניינים התחרבנו. מה העניינים? אני יכול לחזור? אין בעיה, אז בוא חמוד, נלך למסעדה. אתה לא חוזר עכשיו למיטה שלי, בוא עבר זמן, החיים שלי השתנו. בוא נלך למסעדה, נדבר קצת, נצחק קצת, נדבר עוד כמה ימים. נראה איפה אנחנו נמצאים, נראה, יכולים לבנות איזה חוזה חדש בינינו. נראה מה המצב. תשמעי, אני בן אדם אחר. אני ממש בן אדם אחר. אז תוכח לי במעשים, חמוד, תוכח לי במעשים שאתה בן אדם אחר. במילים אחרות, אנחנו צריכים פה עכשיו רגע לעשות היכרות מחודשת, כי כמו שאמרנו, שני אנשים זזו וקרו דברים. זה לגיטימי גם לחזור לאקס אם הוא רוצה. זאת אומרת, עוד פעם, אם את שואלת את השאלה, כי את מתבצרת ומתקבעת בתוך פגיעה ועלבון, ואולי הייתה שם בגידה, או שאת יודע איך ולמה נפרד הקשר ומי סיים אותו ואיך, אבל אם גם לך יש איזה סנטימנט אליו, והוא דופק בדלת ואומר, אני רוצה לחזור. אגב, גם שיקולים פרקטיים הם לגיטימיים. זה נוח, זה חם, זה מוכר, זה ידוע, זה נשמע לך לא רומנטי מספיק, איפה האהבה והתשוקה, אבל גם הדברים האלה נמצאים שם בצורה כזאת או אחרת. אבל אם הוא חוזר, אנחנו צריכים עכשיו... זה הזדמנות לחוזה חדש. נכון, לשבת ולכתוב חוזה חדש. וזה אומר, בדיוק כמו שאתה אמרת, שרנו, היכרות איטית, צעד, צעד, בייבי סטפס, נצא, נכיר, נתקדם. זה סיפור חדש. ואם לא מתאים לך, ביי ביי. נכון, זה... אתה רוצה שאתה מעמד של פרנצי יוזף, אז ביי ביי.